הקשתי ייעוץ עסקי למשרד אדריכלים, והשם הראשון שקפץ לי היה השם של דוד. בעזרת השם, שיש לך את דוד לידך זה המון ביטחון. בעצם יש לך עוד שותף מסוים להובלה, שותף לעשייה, שותף לדרך, שהוא שם לצורך העניין והמטרות שלך ושל החברה שלך. מה שהוא עשה בחודשיים, אנחנו למדנו 30 שנה. באמת שלא היה לנו שום מושג איך לעבוד עם האינטרנט. ותודה לאל, היום אנחנו במקום אחר. אני יודעת לנהל את המקצוע שלי מצוין, אני לא יודעת כל כך לנהל עסק. מעולם לא למדתי, מעולם לא נדרשתי לזה. יש באמת הרגשה שיש שיפור בעסק. בשנה האחרונה גדלנו ב-25% במחירות. זאת אומרת, אנחנו התחלנו ממקום שהמשרד קרטע, והביטחון שלי ירד בגלל המצב, למצב שהיום אנחנו צריכים לחפש כוח עזר כי המשרד צומח. אנחנו מהבתי דפוס המובילים במדינה.